כשמדברים לחסידות, זה גוי גמור לכל דבר. אני גם מאוד משתדל לא לגעת בספר, ללמוד בספר שלא היה מתלמיד הבעל שם טוב. מפחד שתיזה מילה בטעות נגד הבעל שם טוב, זה עשה לי סריטה גדולה. לא נוגע. אז שימתן לי הסכמה. אבל שנייה, אני לא יכול לך. תלך לרב של המושב ותן לך הסכמה. אני לא יכול. תשמע, בכל זאת, לא יכול. גדר גדרתי לעצמי. לא לומד מספר שאין בו תורת הבעל שם טוב. לא. אתה רוצה שהבנים שלך יישארו טובים? כלל בחיים. אל תיגע בספר. נעשה מאיפה למדתי בבא סאלי. בבא סאלי נדר נדר בגיל 15. מה שלא הבעל שם טוב, הוא היה שם בצד, ואז תשים לי לשאלהם. כלומר, אל תיזה אחי, אני עולה בזול, אל תיזה. שקל כל נעל. תורה של זבל.